שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים, סרטון עדכון קצר לגבי כמה דברים לגבי היום, בלק פריידי ולגבי שבוע הבא. קודם כל לגבי התחרות של קשדו, נגמרה, ברכות למורן פרס שזכתה בשיומי מ-1, המכשיר כבר נשלח אליה. ולגבי ההגרלה של גירבסט, היא תסתיים ביום ראשון, ביום ראשון יהיה כאן בערוץ, סרטון עם התוצאות, אני יודע שאתם ממש מחכים לזה, אז באמת הזדמנות אחרונה להירשם ולשתף וכל השטויות האלה. לגבי בלק פריידי, חבר'ס, יש לנו בלק פריידי בסין ויש בלק פריידי בארצות הברית. לגבי בלק פריידי בסין, המבצעים לא וואו, חלק מהמבצעים חזרו מ-11 ל-11, אין שום מחיר שירד לעומת ה-11 ל-11, חלק מבצעים הם ככה פרווה, מה שנקרא לגמרי פרווה. יש פה ושם דילים, זה תלוי עד כמה שאתם צריכים את המוצר. אם אתם צריכים מוצר באופן דחוף, אז כן, יש דילים טובים. אם אתם סתם מחפשים לקנות משהו מעניין, כי סתם אתם רוצים לקנות משהו, כן, כי אתם יכולים לקנות באינטרנט, אז לא, כאילו, תירגעו, בלי לחץ, אל תהיו בלחץ כמוני. אני פשוט ממהר לסיים את הסרטון הזה, כי אני צריך להמשיך ולהתקן אתכם במבצעים בטלגרם ובפייסבוק. ומה שמזכיר לי להזכיר לכם, שכדי לעקוף אחרי כל המבצעים ולא לתפוס את המבצע שהקופון כבר נגמר, תצטרפו לטלגרם, יהיה מתחת לסרטון לינק, גם לקבוצות הפייסבוק קונים בסין וקונים באמזון. ולגבי אמזון, באמזון יש דילים טובים, אבל רוב הדילים לא נשלחים לישראל, או בגלל הבאג, לא, זה לא בדיוק באג, אבל בגלל המציאות, בואי נגיד ככה, בגלל המציאות החדשה, המחירים מאמזון לישראל מאוד עלו בגלל מחירי המשלוח. יש המון מבצעי חרטה שמתפרסמים בכל מיני קבוצות, גם בקבוצות גדולות, במיוחד המבצעים של אקסבוקס, שאקסבוקס עולה אפילו קצת יותר זול בארץ, יש כל מיני מבצעים בכל מיני חנויות בארץ. גם אני היום פרסמתי את האמת מבצע לא כל כך משתלם, אבל כבר מחקתי אותו, אבל עכשיו, ממש עכשיו, פרסמתי מבצע למחשב גיימינג באמת הכי חזק שיהיה, כאילו לא הכי חזק שיש, אבל באמת עם מפרט מאוד חזק ב-3800, כולל משלוח, כולל מיסים, כולל הכל. גם כן תיכנסו, גם פורסם בטלגרם, כל הלינקים מתחת לסרטון. ודבר האחרון, הגרלה, תחרות. הגרלה/תחרות. מה שאני רוצה לעשות, שבוע הבא אני רוצה לקחת את כל המלאי של כל המוצרים שלי, יש לי גם במשרד, גם בבית, ואני באמת רוצה לעשות כמה סרטונים ולהיפטר מכל זה, כי באמת אין לי מקום, ולמה לא להרוויח קצת כסף, כן? אבל שוב, המחירים יהיו ממש נמוכים בסטייל בלק פריידי, אבל הנחות אמיתיות, כן? לא במקום, אתם יודעים, לא סתם יהיה רשום מבצע ובפועל יהיה מחיר חרטה, באמת יהיו מחירים ממש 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 טובים. יהיו כמה מציאות, אני מבטיח לכם, אבל אני צריך שם לפינה הזאת, כי מדי פעם בחודש, פעם בחודשיים, אני צריך לעשות את הסרטונים האלה, כי שוב, מצטברת אצלי איזושהי סחורה ואני רוצה למכור אותה. אז אני מחפש שם לפינה הזאת, ומי שימצא את השם הכי מגניב, ושם הכי טוב, שבסופו של דבר אני אשתמש בו, לא חשבתי על הפרס, בואו ניתן לו איזשהו פרס נחמד, אם אתה תמציא את השם ואני אשתמש עם השם שלך, אני אתן לך במתנה אוזניות, משום מה, כן, כולם עכשיו מחפשים אוזניות בלוטוס של שיומי, אוקיי? אז תשאירו לי את הרעיונות שלכם מתחת לסרטון, אם אתם תמציאו את השם שאני אוהב אותו ואני אשתמש בו בסופו של דבר, כי שוב אני רוצה לעשות איזושהי פינה, אנטון מוכר, אבל לא, צריך שם קצת יותר מגניב, תשאירו לי את הרעיונות שלכם מתחת לסרטון, וזהו חבר'ס, כבר 4 דקות, אני חשבתי שהסרטון הזה יהיה 2 דקות, והיום אם אני אספיק אני אעלה לכם עוד סרטון עם משהו מגניב שאפשר להזמין מארצות הברית, סרטון הזה שהולך לעלות כנראה צולם לפני שבועיים, אז אני שם לא מתייחס לבלק פריידי, סתם שתבינו. תודה רבה לכם על הצפייה חבר'ס, כל הלינקים, כל העדכונים מתחת לסרטון, תודה רבה לכם, ביי ביי.